קשה לי להגיד את זה, לא קל לי. אבל אני אומר את זה לאור הראיות שיש והעובדות בשטח. אני אומר את זה בעדינות ובזהירות. אבל מי ששמע את המחבלים או את דוברי החמאס, מי ששמע את הנאצים הארורים האלה מדברים אחרי השביעי לאוקטובר, הם טוענים טענה אחת, ואני מקריא את אחת הטענות שלהם. לא חשבנו, גם שהתכוננו ותכננו, לא חשבנו שהיה לנו כזה קל כמו שהיה לנו. לא הבנו איך הכל היה פתוח ואיך הכל היה פרוץ. הלכנו במטרה לשחוט ובידיעה שנהרג. לא חלמנו שנחזור הביתה. לא תכננו חזרה לבית. וכשחזרנו, שוב יצאנו. וכשיצאנו, חזרנו עם גופות. בין שהשארנו בשטח או בין שהחזרנו ברכב. על גגות הרכבים, קשרנו אותם. את גופות החטופים, בין חיים בין מתים. ושוב חזרנו. סליחה שאני אומר את זה, אבל באותה שבת היו ניסים גלויים לחמאס. מבחינתם זה היה נס גלוי. גדרות פרוצים, אין איש מגיע, אין איש עוצר, טובחים בנו בקלות, רוצחים אותנו בקלילות, אונסים, בלי שיש מישהו שמפריע, שוחטים, בלי שיש מישהו שעוצר, וחוטפים. כי אין שומר. אומרים רבותינו, הרי אמר כבר תהילים הקדוש, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. ואני רוצה להגיד לכם, אין מישהו, ואני בגאווה אומר את זה, שאוהב את החיילים שלנו כמוני, שמעריך אותם כמוני, שסוגד להם, קורא להם קדושים ולא חוזר בי, כמוני. ואני רוצה להגיד לכם, שהיו חיילים בגבולות, והיו תצפיתניות, והיו חיילים, והיו שומרים, והיו הרבה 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 בשר ודם עם כלים ונשקים. אבל שיש אחד למעלה שמחליט יותר לא לשמור, שום דבר לא יעזור. כי אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. המדרש אומר, קודשה בריחו שומר על ישראל, מגן ומצל, שנאמר מגנה ומצלה. הקדוש ברוך הוא ההגנה והצלה על ישראל, הוא זה ששומר, הוא זה שמגן, הוא זה שגם עושה לנו צל. אבל רבותיי, יש תנאי אחד להשם צלחה. זה בתנאי מה אנחנו עושים. שנאמר, השם צלחה על יד ימיניך. מה אנחנו עושים עם הידיים יום יום? זה מה שהשם יעשה איתנו. האם שמרנו פה אחד על השני? לא. האם ליטפנו פה אחד את השני? לא. האם חיבקנו פה אחד את השני? לא. האם הגענו פה אחד על השני? לא. הקנו פה אחד את השני. הרבצנו פה אחד לשני. הרבצנו זה לא רק עם היד. זה הרבה עם הלשון. האם הכרנו טובה פה אחד לשני? לא. שחטנו פה אחד את השני. הרבצנו פה אחד לשני, לכנחנו פה אחד על השני, הכאבנו פה אחד לשני, הוצאנו הוצאה דיבה ולשון הרע יום יום, שחטנו אנשים. אומר הקדוש ברוך הוא, השם צלחה על יד ימיניך. אומרים המפרשים, מה הכוונה השם צלחה?
היד, לאן שהיא לא תלך, הצל ילך אחריה. מה שנעשה, השם הולך אחרינו, ועשינו הרבה רע. לא השם עשה לנו רע, עשינו לעצמנו רע. יש עוד מפרשים שאומרים, מה זה השם צילך על יד ימיניך? שהקדוש ברוך הוא מציל אותך, צילך מלשון הצלה על יד ימיניך. הוא מציל אותנו ממה על יד ימיניך. אם אנחנו הצלנו אחרים, ושאתה לא מציל אחרים, שהם לא מציל אותך. שאתה לא שומר, אין מי שישמור עליך.